היי חברים, אני רפאל בן דור, והיום אנחנו נדבר על מכשיר הגיג טיוב ויירלס של חברת אפצ'ר, מכשיר שליטה מרחוק במצלמה עם מסך 3.5 אינץ'. המכשיר מקנה לנו שליטה מרחוק במצלמה תוך כדי תצוגת Live View. הרבה פעמים בתור צלמים אנחנו נמצאים במצבים בהם זווית הצילום היא מאוד קשה, ואנחנו לא יכולים להסתכל בעינית המצלמה כשאנחנו מצלמים, או שאנחנו צריכים למקם את המצלמה במקום מרוחק, בו היא ממתינה לנושא המצולם, ועל ידי שליטה מרחוק במצלמה בתצוגה ב-Live View, אנחנו יכולים לצלם ברגע המכריע. לקחנו את המכשיר הזה לסיבוב קטן, התנסינו אותו קצת בסטודיו, בואו נראה איך זה עובד. חיבור המכשיר והפעלתו אינם מאוד פשוטים. מחברים את המשדר אל האוטשו של המצלמה, לא מתקיימת כל תקשורת עם המצלמה דרך האוטשו, וזהו התקן נוחות בלבד. נחבר את כבל התקשורת קודם כל למצלמה. חיבור ראשון הינו החיבור לשקע כבל ההפעלה מרחוק, והחיבור השני הינו לשקע AV Out. צידו השני של הכבל מתחבר אל המשדר. נדליק את המשדר ואת המסך, ובמצלמה נעבור למצב Live View. הגיג טיוב עובד ב4 ערוצים שונים, דבר המקנה שליטה בעד 4 מצלמות שונות ממסך אחד. במסך נמצאים מספר כפתורי הפעלה. כפתור סליפ יחזיר את המסך לפעולה, עם כפתור המניו נוכל לשלוט בבהירות התמונה, בקונטרסט, ניקודיות, Light Off, כיבוי אוטומטי של המסך לאחר מספר שניות, ובפרומפט, שליטה בהודעות כיבוי, פוקוס וצילום. השימוש הכי מתבקש למכשיר שכזה הינו צילום בעלי חיים בסביבתם הטבעית. אני לא צלם טבע, אבל החלטתי לשמור על עקרונות צילום הטבע הידועים, ולפתות את ליזה החתולה עם פיתיון, בנקודה בה הצבתי את המצלמה מראש. כל שנותר לי לעשות זה לחכות במערב עד אשר תגיע לאכול ולצלם אותה מרחוק ללא הפרעה, כשהמצלמה נמצאת קרוב אליה ונוכחותי לא מפריעה. אחת הבעיות שהתעוררה כבר בשלב זה הייתה מהירות הצילום במצב Live View, שלא מאפשרת צילום ברצף עם ראייה ברורה של הנושא המצולם. דבר נוסף שיש לקחת בחשבון הוא מצב הסוללות של המשדר מהמסך, במצב ה-Live View שמתבטל אם המצלמה לא מצלמת במשך זמן ממושך. מכשיר הגיג טיוב ויירלס אמור לעבוד ממרחק של 100 מטר, שזה יתרון גדול, אך לא הייתי רוצה ללכת הלוך ושוב כדי להפעיל מחדש את מצב ה-Live View או להחליף סוללות במקרה שנגמרו הסוללות. החלטנו לחפש שימושים יצירתיים יותר למסך והמשדר, ולנצל את האפשרות למקם את המצלמה בנקודות עם גישה קשה מאוד. צילום מתוך המקרר, שהיה דורש מאיתנו אין ספור ניסיונות למציאת קומפוזיציה נכונה, לקח לנו מספר רגעים לארגן. המשדר נתן לנו תמונה למסך, גם כאשר דלת המקרר הייתה סגורה והוכיח אווירות מרשימה. הסיבה היחידה שלא הייתה לנו תמונה במסך כשסגרנו את דלת המקרר, הייתה כי האור במקרר כבה. קחו בחשבון שלא כל המצלמות יכולות לבצע פוקוס אוטומטי במצב Live View, וכדאי לבדוק אם המצלמה שלכם מתאימה לעבודה במצב כזה לפני הצילום, שכן תהיו תלויים מאוד בפוקוס המצלמה מרחוק ללא שליטה נוספת. זווית נוספת מעניינת לצילום בסטודיו, זו זווית מאוד נמוכה, כשאנחנו מצלמים דוגמניות לקטלוגים, בדרך כלל אנחנו משתמש בזוויות נמוכות כדי להאריך להם את הגוף ולהחמיא יותר, וזו זווית שהיא מאוד קשה, בדרך כלל אנחנו שוכבים על הרצפה, לא הכי נוח, בטח לא לזמן ממושך, והחיים נהיים הרבה יותר קלים שיש להם דבר כזה ביד, אתם יכולים פשוט להסתכל במסך, לכוון את הדוגמנית כמו שאתם רוצים, למקם אותה ימינה שמאלה, המצלמה נמצאת בזווית מאוד נמוכה, אבל אני עכשיו מצלם את עצמי פשוט מרחוק, אני כמובן יכול להחזיק את זה בצורה נוחה, לראות את כל הגוף, לתת חיוך למצלמה, וכשזה יעשה פוקוס, לצלם. לסיכום, מכשיר הגיג טיוב ויירלס הינו תוספת מבורכת לכל צלם אשר נתקל במצבי צילום בעייתיים פעמים רבות במשך עבודתו, או אשר צריך למקם את המצלמה שלו במקומות מרוחקים ועדיין מעדיף צפייה במסך ה-Live View כשהוא מצלם. מעבר לשימוש הטבעי שלו לצלמי טבע, מצאנו במכשיר הרבה שימושים לצלמי סטודיו ביצירת פריימים יצירתיים בזוויות קשות, כך שניתן לכוון את המצלמה בזווית שהיא קשה ולתכנן את הפריים כשאנחנו מחזיקים את המסך ביד ויכולים לראות איך אנחנו מרכיבים את הפריים ומה אנחנו בונים בתוכו. אחד הדברים שקיבל תגובות לא כל כך נלהבות היה מבנה הפלסטיק של המכשיר. ציפינו למשהו טיפה יותר עמיד, מנתחת עמידה שהייתה מחזיקה הרבה יותר מעמד, במיוחד בנפילות וזעזועים לאורך הדרך. דבר נוסף
מאוד קיווינו שהוא יוכל לעשות, וזה עדיין לא יכול לעשות, זה שליטה באפשרויות מתקדמות במצלמה, אבל בואו נזכור שבסך הכל המכשיר הוא מכשיר שליטה מרחוק לטריגר המצלמה, זה בסך הכל הפעלה מרחוק של המצלמה עם הלוקסוס של צפייה ב-Live View. בסך הכל אני מאוד נהניתי לעבוד עם המכשיר, נראה לי שהוא הרבה יותר מעניין לעבודה בסטודיו, בעבודה מחושבת, נקייה ורציפה, כשאנחנו מצלמים צילומי מוצר, גם צילומי אנשים מזוויות מאוד קשות, ובכלל צילומים מזוויות מיוחדות, כמו שעשינו במקרר וכו'. צלמי טבע, יכול להיות שימצאו את המכשיר טיפה בעייתי מבחינת סוללות, לא הייתי רוצה לשים את המצלמה שלי באיזשהו מקום בטבע, וכשהגיע רגע האמת לצלם את החיה שמתקרבת, לגלות שבעצם הסוללות לא הספיקו וצריך להחליף אותם, ובכך לגלות את המקום שלך. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בפעמים הבאות, ועד אז אל תפסיקו לצלם.